שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך להחליף אטם לאסלה. זה נקרא גם לפעמים מנג'ט, וזה האטם שבעצם יושב בין האסלה לבין צינור הפלסטיק, צינור הביוב, שגורם למים שיוצאים מהאסלה לתוך צינור הביוב שלא לנזול החוצה. יש לנו משם נזילה, אם אנחנו קצת נתקרב אז אנחנו נוכל לראות מאיפה הנזילה. הנזילה היא באטם הזה, ואנחנו וידאנו שהנזילה היא אכן מהאטם הזה ולא ממקום גבוה יותר. ניטרלנו את זה, זאת אומרת בוודאות הנזילה היא מפה, והאטם מתוך זה שאנחנו נוגעים בו, אז אנחנו קצת מרגישים שהוא טיפונת יבש, שזה מסתדר לנו גם עם התיאוריה שהנזילה היא מכאן. איך אנחנו בעצם מחליפים את האטם הזה? בגדול, לאסלה יש שני אטמים, אטם אחד שיושב פה ובעצם מחבר בין הצינור הזה לבין כניסת המים לאסלה, ואותו אטם שראינו אותו מתחת. שני האטמים האלה בעצם מתלבשים על האסלה בצורה כזאת. אוקיי? זאת אומרת, כדי להחליף את האטם הזה, אז אנחנו יכולים את הצינור הזה פשוט לדחוף אחורה, להחליף ולהחזיר חזרה. אבל את האטם התחתון אנחנו לא יכולים להחליף בצורה הזאת, מהסיבה הפשוטה שהוא מקובל לקיר ואי אפשר להזיז אותו. ולכן מה שאנחנו צריכים לעשות זה את האסלה להזיז קדימה. אוקיי? כדי להזיז את האסלה, אנחנו חייבים לנתק אותה מהחיבור שלה פה על הרצפה. אוקיי? יש לנו את האסלה, יש לנו את הערכים של הרצפה, וכאן מסביב יש בדרך כלל או סיליקון או בטון. אם זה סיליקון אז זה מאוד מאוד קל, לוקחים איזשהו סכין יפני או שפכטל או מה שזה לא יהיה, ופשוט חותכים את הסיליקון, ואחרי זה מוציאים את האסלה ומנקים ושמים סיליקון חדש. במקרה שפה יש לנו בטון, זה התקנה, שיטת התקנה שכבר לא עובדים איתה, אבל זה מה יש כרגע, וקצת יותר קשה להסיר אותו, ואנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעדינות, כזה, אתם רואים שאנחנו, החום הזה, האפור שחור הזה, זה בטון. אנחנו צריכים לעבוד ככה עם השפכטל, או שאפשר גם עם פטיש. ובעצם לאט לאט למוטט את כל החלק הזה שמתחת לאסלה. רצוי מאוד לעשות את זה בזהירות, כדי שבטעות החלק פה של האסלה, החלק התחתון, לא יקבל איזה מכה ואנחנו נפצע אותו, ומבחינה ויזואלית זה יהיה לא יפה. אז פשוט לעבוד בעדינות. עבדנו עם השפכטל, באיזשהו שלב רצינו קצת להאיץ את התהליך, ומה שאנחנו עושים, אנחנו ניקח מברג, אוקיי? נדחוף אותו פה למטה עם הפטיש, ואם אתם שמים לב לפי הרעש, כבר אתם שומעים מין רעש חלול כזה. אם אנחנו עכשיו, אתם רואים שהאסלה זזה, זה אומר שכבר הוצאנו אותה מהקיבוע שלה, ויכול להיות שעוד איזה נענוע או שניים והיא משיכה והיא תהיה בחוץ. חשוב מאוד גם למשוך אותה בעדינות, כדי שהמים שנמצאים בתוך האסלה לא יישפכו לנו עכשיו על כל הרצפה פה. כדי להקל עלינו את מלאכת הוצאת האסלה קדימה, וחייבים להוציא אותה ישר בלי לסטות ימינה שמאלה, פשוט ניתקנו את הצינור כניסה של המים מהניאגרה לאסלה, פשוט כדי שיהיה לנו יותר נוח לעבוד, זה הכל. לא חובה, אבל מאוד רצוי ומאוד עוזר. האסלה, כפי שאתם רואים, זזה, חופשי. מה שנשאר לנו זה טיפונת להרים אותה ולמשוך אותה קדימה. אוקיי, הוצאנו את האסלה. שימו לב לגבעה של הבטון שיש פה, שמאוד הקשתה עלינו להוציא את האסלה, מהסיבה הפשוטה שהיא מאוד גבוהה. אתם רואים, יש פה איזה 2 סנטימטר, אפילו כמעט 3 סנטימטר. והיינו צריכים להרים את האסלה למעלה, ורק אז למשוך אותה החוצה. וזה מאוד יקשה על זה. לפני שנחזיר את האסלה, אנחנו נשבור פה קצת, כדי שיהיה לנו יותר קל להכניס את האסלה חזרה. אם אנחנו נסתכל על האטם, אז אפשר לראות שהוא כולו, לכל ההיקף שלו, הוא סדוק, והוא כבר נשבר בעצם. לא הייתה פה בעצם שום מתאימה, ולכן הייתה פה נזילה של מים. כמובן שאנחנו נצטרך לנקות פה את כל האזור מכל הג'יפה שיש שם, כדי שנוכל לשים את האטם החדש. ככה נראה מנג'ט חדש.
שקנינו, כמובן שהקוטר הזה והקוטר הזה זהים, הקוטר הזה זהה לקוטר של אם אני לרגע שם פה, של המנג'ט הישן, והקוטר הזה אנחנו תכף נמדוד אותו על הכניסה של האסלה, ואנחנו נוודא שהוא באמת בגודל המתאים, אבל רוב הסיכויים שהוא מתאים כי זאת מידה יחסית סטנדרטית. אני רוצה לשים פה דגש, שימו לב איך שכל, לא רוצה אפילו לגעת בזה, שימו לב איך שכל המסביב פה, הכל סדוק. כשאנחנו משכנו את הגומיה, את האטם, החוצה מתוך הפלסטיק, מתוך הצינור 4 צול, פשוט הוא נתלש ונקרע מרוב שהוא היה סדוק מסביב. אתם רואים פה כל הסדקים האלה לכל ההיקף, ולא פלא שהוא נזל. אנחנו רוצים לדעת שהאטם, הקוטר הפנימי שלו תואם, ואם אנחנו לרגע נסתכל, אז אתם רואים שהקוטר שלו הוא קטן יותר מהקוטר של הדבר הזה. זאת אומרת, אם אנחנו מנסים כרגע להלביש אותו ככה, אז אנחנו רואים שזה קשה לנו. וזה מצוין שזה קשה, כי זה אומר שתתקבל התאימה טובה. בהמשך, כשאנחנו באמת נצטרך לעשות את זה, אז אנחנו נמרח כאן סבון, אנחנו ננקה את זה כמו שצריך מכל הלכלוכים, ואז זה ייכנס בקלות. קודם כל שברנו מפה, מהסוף, שברנו קצת איזה סנטימטר או 2, כדי שיהיה לנו יותר קל להלביש את האסלה על הגבעה הזאת. תכף אני אראה לכם איך אנחנו הולכים לעשות את זה. ניקינו פה כמובן כמו שצריך. דבר מאוד חשוב, ניקינו פה מסביב את כל זה, גם כאן וגם פה על האסלה, ניקינו את כל ההיקף הזה, כי פה בעצם אנחנו נעשה שכבה דקה של סיליקון שתחזק את האסלה לרצפה ולגבעה הזאת. אז חשוב שזה יהיה נקי כדי שהסיליקון יתפוס על מצע טוב. עכשיו, איך אנחנו הולכים בעצם לחבר את האטם הזה? החלק הזה של האטם, השפה הזאת, אמורה להיכנס פה, בין שניהם, אוקיי? פשוט יש פה חריץ, והשפה הזאת אמורה להיכנס פה בתוך החריץ. אחרי שהיא נכנסת, וזה יישב ככה, אוקיי, פשוט בצורה הזאת. כדי שיהיה לנו יותר קל לעשות את זה, אנחנו תכף נמרח פה סבון נוזלי, ואז זה ייכנס יותר בקלות. ובעצם את האסלה, למה הורדנו את החתיכה הזאת? כדי שאת האסלה אנחנו נלביש, כאילו כשהחלק התחתון שלה כלפי מטה, החלק העליון שלה, הקדמי שלה, קצת מורם, אוקיי? ואז החלק האחורי יישב פה כמו שצריך, ובתוך זה, ואז פשוט אנחנו נושיב את האסלה עם החלק הקדמי שלה פה על השפה, בדיוק במקום של הגבעה המקורית. שמנו סבון נוזלי גם מהצד החיצוני וגם מהצד הפנימי, ועכשיו פשוט דוחפים את זה בעדינות. אוקיי, זה חייב לשבת בקו אחד פה, אוקיי? עד הסוף פנימה. זהו, זה יושב. מעולה. אתם רואים, יש פה איזה חצי סנטימטר שזה יושב בפנים, ככה זה צריך לשבת. ולפני שאנחנו נשים את האסלה, אנחנו נמרח פה גם כן סבון נוזלי כדי להקל על ההשחלה של הפתח לתוך האטם. חשוב מאוד לפני זה שכל הגבעה הזאת תהיה יבשה, אם היא הייתה רטובה, כדי שהסיליקון יתפוס על יבש ולא על רטוב. עכשיו, אנחנו לא נשים סיליקון פה, אלא אנחנו קודם כל נחבר את האסלה בתוך האטם, נראה שהכל יושב כמו שצריך, נראה שאין נזילה, ורק אחרי זה נרים טיפונת את האסלה, נדחוף פה קצת סיליקון מסביב וניתן לה לשבת בחזרה. קצת סבון נוזלי, תכף נמרח אותו עם היד. אוקיי, חשוב לשטוף את הידיים אחרי שמתעסקים עם הסבון הנוזלי, כדי שבטעות כשאנחנו מחזיקים את האסלה, שהיא לא תשמט לנו מהיד ותישבר. וכל התיקון הזה יהיה מה שנקרא down the toilet, תרתי משמע. אז אנחנו הולכים להכניס את פתח יציאה של האסלה לתוך האטם, כאשר החלק הזה נכנס ראשון עם כיוון כלפי מטה, והחלק הזה יתלבש עליו בסוף על הגבעה.
יושבת במקום. החלק הזה צריך לדחוף אותו כמה שיותר, כי זה המבנה של הגבעת בטון שיש שם. אנחנו עכשיו נחבר פה את הצינור של היציאה של המים מהניאגרה לאסלה, נוריד מים ונראה שאין נזילה. חיברנו את צינור ההזנה של המים מהניאגרה לאסלה, פתחנו את המים, בדקנו שאין נזילה לא מהצינור הזה, כי הוצאנו אותו וחיברנו אותו מחדש. עכשיו יכול להיות שגם ממנו תהיה נזילה, אז בדקנו שאין נזילה מהצינור הזה, וכמובן שבדקנו שאין נזילה מהצינור, מהפתח שמוציא את המים מהאסלה לתוך הביוב, שזאת הייתה הבעיה שלנו מלכתחילה. ומה שנשאר לנו לעשות זה טיפה לקחת איזשהו מברג, לתקוע אותו פה, להרים טיפונת את האסלה ולדחוף קצת סיליקון מסביב. שימו לב, שכבה עדינה, דקה, לא צריך יותר מדי. אני הייתי שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להחליף אטם לאסלה שמחבר בין האסלה לביוב, נקרא גם מנג'ט. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, שתפו אחרים. תקנו בעצמכם ונתראה בסרטונים הבאים.